מוקדם. אלי, אתם לא יודעים מה קרה לי. מה יש, סדריק? שוב ובשטיות שלו עכשיו. חלמתי שאני במסיבת פול מון. הכרתי מישהי. נו, מה היה? מה, היא שוב פעם לא נתנה לך? לא, לא. הכל הלך טוב עד שנגעתי בה וגיליתי מחזה טרגי. מה, דן, אתה חושב על מה שאני חושב?